חס ושלום, אם מישהו היה עכשיו פוגע באבא שלך, אתה היית רוצה שירחמו עליו או יעשו איתו דין של אמת? למה? כי הדין של האמת אומר, אם אדם עשה טעות, הוא צריך לשלם עליה. נכון? זאת אומרת, לפעמים אתה רואה אנשים שאומרים לך, לא, כולם צדיקים, כולם צדיקים, כולם טובים, כף זכות על כולם. דע לך, אני הכי מפחד מהם. כשאני שומע רב שאומר, כף זכות על כולם, כף זכות על כולם, בעמך כולם צדיקים, אני חושש ממנו פחד מוות. תשאל אותי למה? אתה יודע למה? כי אם מישהו יפגע בבן שלו, או אם מישהו יפגע, יגנוב לו, ישרוט לו, ישבור לו את האוטו שלו, או אם מישהו ייתן סתירה לבת שלו, אני רוצה לראות אותו אומר כף זכות צדיקים כולם. הוא יפסיק להגיד צדיקים כולם. כשאני רואה אדם שלא אומר את האמת, כשאני רואה אדם שמנסה לשחק אותה צדיק הרבה, אני מתחיל לפחד ממנו. כשאני רואה אדם איך אני לא נוגע בזה, לא עושה את זה, לא רואה את זה, לא מסתכל, לא מסתכל, לא מסתכל, לא... אני אומר לך, זה סוטה מספר אחד. למה? אומר שלמה המלך, אל תהיה צדיק הרבה. אל תלך לאירוע מעורב, אל תלך ים מעורב, בריכה מעורבת. אל תכניס את עצמך לסכנה של להיות רשע. אבל אם עכשיו אתה עובר ברחוב, אל תשים עכשיו סגרים בעיניים. אתה הולך ברחוב, תשתדל ללכת איפה שצנוע, עברת, תוריד את העיניים. אל תהיה צדיק הרבה. למה מי שמנסה להיות צדיק יותר מדי או להראות עצמו צדיק מדי, זה האדם הכי מסוכן בעולם. תהיה לך, מי הכי מסוכן? מי שאומר לך, הכל לשם שמיים, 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 וואה, תצא וזה, בסוף הוא גם אומר לך, אני גם המשיח. ואתה מגלה שיש לו מיליונים בבנק. פתאום, אחרי שנה, הוא נהיה לך בבא. הוא אומר לך, אני רואה לך דברים. איך? לפני שנה היית שומר בקניון. היה לך אקדח 9 מילימטר. זה עברה שנה, פתאום נהיית בבא. עושה ישועות, נחמות. הוא רואה לך דברים. מסיר כישופים. תראה המחשבה הזו רוצה להזהיר ממני קישור. דע לך שאני רואה דברים כאלה, אני מפחד. זה שאדם שם כיפה ומגדל זקן ומתלבש שחור לבן ויש לו איזה פאה קטנה אחורי האוזן, פאות גודלים לבד. זקן גודל אם אתה רק לא נוגע בו, אתה גם חוסך בסכיני גילוח. כיפה אתה יכול למצוא היום בכל כניסה לבית כנסת, בחינם. אל תהיה צדיק הרבה. למי שמנסה להיות צדיק יותר מדי או להראות עצמו צדיק מדי, זה האדם הכי מסוכן בעולם. קומה לא סתם נקראת קומה. כי בכל קומה יש את המדרגות שלה. מי שרוצה להיות צדיק וישר רוצה להיות צדיק במכה אחת, הוא גם ייפול במכה אחת. צריך בקומות לעלות קומה קומה. במדרגות מדרגה מדרגה. ואם אתה תרצה להיות צדיק הרבה, לאכול את כל התורה בשנייה אחת, אי אפשר. תורה זה לא בחמש דקות. חזרת בתשובה, אתה אוכל רק בדץ, אשריך. אתה עכשיו נמצא אצל חמתך, אצל אמא שלך, ואמא שלך קונה חלק, לא בדץ שלך. לפגוע באמא שלך זה לכפור בכיבוד הורים. להגיד לאמא שלך, את קונה טרף, אתה לא צודק, זה כיבוד הורים, הלך על כיבוד הורים שלך. ללכת לחלך עכשיו על כל העולם,
עדיף שתאכל מה ששמו לך, אל תהיה צדיק הרבה. תאכל, זה לא טרף, זה כשר. אבל לפחות קיבלת את אמא שלך ששמה לך כשר והתאמצה למענך. אל תהיה צדיק הרבה. אחד כמוך בסוף שלא אוכל את הבשר ולא ולא ולא, הוא אוכל בשר של בני אדם. אומר שלמה המלך בחוכמתו בספר קהלת, אל תהיה צדיק הרבה. מה הכוונה אל תהיה צדיק הרבה? מה אנחנו לא, כל אחד פה רוצה להיות צדיק, כל אחד המטרה שלו זה להיות צדיק. הדבר הכי יפה שאתה קורא לחבר שלך היום בחוץ, אתה אומר לו מה צדיק שלי. אתה יודע, ילד שאתה אומר לו מה צדיק שלי, איזה כיף זה שילד גודל שאבא אומר לו מה צדיק של אבא, או שאישה אומרת לבעלה אין צדיק כמוך. ושאתה מדבר על איזה רב, אתה אומר מה צדיק, מה אתה רוצה להגיד, שהוא קדוש. זאת אומרת, המילה צדיק היא מילה מאוד מאוד מאוד, זה מחמאה מאוד גדולה. אבל היא נאמרה ביתר וביותר, ועל מי? צדיק השם. ואם אומרים על בן אדם צדיק, זה סימן שהוא מקיים את כל התורה של הקדוש ברוך הוא. ואומר לך שלמה המלך הקדוש, אל תהיה צדיק הרבה. מה שאתה אומר, אל תהיה צדיק, מה? תהיה קצת צדיק? תהיה רבע צדיק? מה, תהיה צדיק עם גבול? תגיד זהו, מי כאן יותר לא צדיק? אני מה, אני חס שלום, לא. אומר שלמה המלך, וככה מפרשים אותו בקהלת רבה, אל תהי צדיק הרבה, תהיה צדיק. אבל במקום שהתורה אמרה לך די, עכשיו די לרחם, עכשיו די לעשות, עכשיו מספיק, עכשיו חלס. אל תנסה להיות צדיק יותר מדי. תעשה טוב, אבל גם לטוב יש גבול. תעבוד, גם לעבודה יש גבול. תלמד, אבל גם ללימוד צריך להיות הפסק. כל דבר בחיים תדע לתמרן, תדע את הלאזן. יש גבול למקום שאתה יכול, חס ושלום, שלא תעבור את הקו הזה שאמרו לך בתורה, עד כאן. בכל דבר. בכל דבר. אומר כמה ישר צדיק, לא מראה שהוא צדיק. ובזמן שהוא מראה לך כמה הוא צדיק ופרוש וחסיד, זה דתי מזויף, זה חרדי מזויף, זה לא צדיק, זה רשע מרושע. הם שמים תלית על הראש, הם שמים כיפה, הם קוראים לעצמם בשמות, והם עושים חרטות על עם ישראל. תיקונים, פדיונות, עזיות, אוכלים סרטים. הוא עושה לך כישופים, הוא עושה לך תרגילים, איץ' ניסן צ'י. משחק אותה בבא, צדיק, חסיד, קדוש. בסוף שאתה נפגע מאחד כזה, אתה יודע מי נפגעים? הקדוש ברוך הוא. חושבים שאם השקרן הזה שקרן, גם הקדוש ברוך הוא זה שקר. אל תהיה צדיק הרבה. אל תרשע הרבה. וגם אתה לעצמך, תדע לך להתנהג. לא יותר מדי רע, לא יותר מדי טוב. לא יותר מדי להחמיר בעונש, וגם לא למתוח יותר מדי את החבל. וגם כשאתה עושה טוב, יש גבול לטוב. שיעריכו. ואם ראית צדיק יותר מדי, תחשוב פה.